ילדים, אני עדי, ואנחנו בעוד סרטון של מדע בבית. והיום נכין ביחד משחת שיניים לפילים. אז מה אנחנו צריכים לניסוי שלנו? יש לנו כאן מים, קרם חמצן, שמרים עם כוס וכפית, צבע מאכל, בקבוק, סבון כלים, והכי חשוב, כפפות. קרם החמצן הוא חומר שמסוכן לנו מאוד לאור, אז חשוב להישמר ולהקפיד על ציון בקבוק. אז יש לנו כאן בקבוק עם קרם חמצן בתוכו, שכבר הכנסתי לראש. אנחנו נוסיף צבע מאכל. ושפריץ נדיב של סבון כלים. ונערבב בזהירות. הכנתי כבר מראש תמיסה של שמרים ממים. אז לפני שנערבב את זה ביחד ונחבר בין השמרים לבקבוק שלנו, בואו נביא מה עומד לקרות. קרם החמצן הוא חומר מאוד רגיש. המולקולות שמרכיבות את החומר מתפרקות בקלות ומשחררות הרבה אנרגיה. ברגע שהשמרים פוגשים את קרם החמצן, הם עוזרים לפרק את המולקולות ממש ממש מהר, ואז משתחרר לנו גז. הגז הזה מנפח את בועות הסבון ודוחף את הכסף למעלה. רוצים לראות את זה קורה? בואו איתי. עכשיו נשפוך את השמרים לתוך קרם החמצן שלנו. והנה משחת השיניים שלנו. אז נתראה בסרטון הבא. ביי.